פרק ט"ז: ויצא הגורל לבני יוסף מירדן יריחו, למי יריחו מזרחה, המדבר עולה מיריחו בהר בית אל, ויצא מבית אל לוזה, ועבר אל גבול הארכי עטרות, וירד ימה אל גבול היפלטי עד גבול בית חורון תחתון ועד גזר, והיו תוצאותיו ימה. וינחלו בני יוסף מנשה ואפרים, ויהי גבול בני אפרים למשפחותם, ויהי גבול נחלתם מזרחה עטרות אדר עד בית חורון עליון. ויצא הגבול הימה המחמטת מצפון, ונסב הגבול מזרחה תענת שילו, ועבר אותו ממזרח ינוחה, וירד מינוחה עטרות ונערתה, ופגע ביריחו ויצא הירדן. מתפוח ילך הגבול ימה נחל קנה, והיו תוצאותיו הימה, זאת נחלת מטה בני אפרים למשפחותם. והערים המבדלות לבני אפרים בתוך נחלת בני מנשה, כל הערים וחצריהן. ולא הורישו את הכנעני היושב בגזר, וישב הכנעני בקרב אפרים עד היום הזה, ויהי למס עובד.